אפשר לראות פה את הפרויקט בנייה. יש פה עוד בניין חדש. פשוט מרימים פה את כל הפרויקט. עושים פה ממש כמו בברוקלין, בוויליאמסבורג, כל האזורים האלה. פשוט רואים פה בניינים חדשים שצצים בכל מקום. וכאמור, הקרקע שלנו זה הקרקע האחרונה. אין קרקעות פנויות. האופציה היחידה זה לבוא ולהרוס באמת בתים קיימים. אתם רואים פה את הישן ליד החדש. סולו. עוד אחד משופץ. עוד בנייה. רואים פה? גם פה בונים. בונים, בונים, בונים. פה בונים. קרוסל. פה בנו כבר. עוד בניין חדש. פה לראות את הבית ספר, יש פה מגרש גולף צמוד, פה ההורים אוספים את הילדים מהבית ספר. הנה הבית ספר פה. השכונה הזאת זה ממש לתפוס את השכונה לפני השינוי שלה. אתה רואה ממש את השינוי עם הבניינים החדשים? אוקיי, אני רוצה לעשות שינוי. זה סיור ככה מסביב לבתי ספר.